תסמכו עליהם, תסמכו על מי שרואים את עצמם כמצפון של המדינה, שברגע האמת הם יצילו את כולנו. לא צריך לעשות הרבה בשביל זה, צריך רק לכתוב את המכתב הנכון, בזמן הנכון, כדי לקבל את הפרסום הנכון, למרק את המצפון המתייסר, והופ, אפשר שוב לעצום את העיניים ולאטום אוזניים. אז הנה הוא, הנה המצפון של המדינה כפי שהופיע היום בעיתון, זעקת הסופרים, אסור שיהודים ירדפו פליטים. עמוס עוז, א' ב' יהושע, יהושע סובול, דוד גרוסמן, 35 מבחירי הסופרים בישראל, קוראים לממשלה לא לגרש את מבקשי המקלט. יש כותרת יפה ותמונה יפה של מיצג זרים בשלשלאות, מכירת עבדים, הגירוש והמחאה. וכך נראה המצפון של המדינה. זה המכתב, ההיסטוריה שלנו כעם מתהפכת בקבר הזה שקוראים לה. אסור שיהודים ירדפו ויגרשו פליטים. אסור שמדינת ישראל תחולל את האסון ההומניטרי הזה, ובידיכם הזכות למנוע אותו, כותבים אנשי המצפון לחברי הכנסת ושרי הממשלה. יהודים רודפים ומגרשים פליטים? זה מה שאנחנו עושים? כמובן שלא, אבל בעולמם של הסופרים המיוסרים אין 40 אלף מסתננים, אין מאגרי עבודה, אין מציאות בלתי נסבלת שחיים ביום יום תושבי דרום תל אביב. הזעקה שלהם שנשמעת כבר שנים לא הצליחה לחדור את הזכוכיות העבות בחדרי העבודה של הסופרים המיוסרים. בעולם של הסופרים יש רק פליטים ועוד פליטים, לא מאגרי עבודה שהסתננו לכאן, והרצון של מדינת ישראל לאכוף את חוקיה וריבונותה על גבולותיה, הרצון הזה הוא בגדר אסון הומניטרי ואוי לה להיסטוריה שמתהפכת בקבר. ומה על הקבר של אסתר גלילי, זכרה לברכה, תושבת דרום תל אביב? מדוע על הקבר הזה הסופרים המיוסרים לא מדברים? נשמה אסתר גלילי שלחה לעולמה. אני קורבן בעצם של הממשלה הזאת, של כל של הרשלנות הפושעת שלה. הוא קם, רץ לכיוונה של גלילי, תקף אותה במכות חזקות בידיו, בצווארה ובראשה. גלילי בת 68 לא הצליחה להתגונן. היא צעדה עוד כמה צעדים והתמוטטה. את הסופרים המיוסרים, אסתר גלילי לא עניינה בחייה וגם לא במותה. גם חייהם של תושבי דרום תל אביב לא מוזכרים במכתב הזה שפורסם היום, והוא חלק מקמפיין מתוזמן שתכליתו אחת, לסכל את התוכנית להרחקת עשרות אלפי המסתננים. אחרי שנים של גרירת רגליים, דיונים, הליכי חקיקה, פסיקות של בגץ, הגענו לרגע האמת. זה הרגע בו נזכרו להופיע הסופרים, אנשי המצפון. בשטח נראו היום הרבה פחות מנומסים גם פעילי שמאל אנרכיסטים. גם הם מתנגדים להרחקת המסתננים. והנה מה שהיה להם לומר לשרה איילת שקד בביקור שערכה בדרום תל אביב. את שרה גזענית, פשיסטית, את מקדמת שנאה, אין שום דבר יהודי בה. אירועים מהסוג הזה כנראה שנראה הרבה בחודשים הקרובים. זרוע אחת מאיימת ומקללת, זרוע אחרת שמפרסמת מכתבים. אבל זה אותו קול ואותו קמפיין שרוצה להשאיר כאן את המסתננים, אותו קמפיין שלא רואה ממטר את המצוקה והכאב של תושבי דרום תל אביב.